בריסטול, העיר העתיקה. מזג אוויר עכשיו, יום חורף ישראלי עם שמש בלי גשם. קצת קר, מי שלא נבוש נכון ולא רגיל יכול להתקרר. אני עכשיו בדרך לבית המשפט, לא לדיון שלי, הדיון שלי מחר. אני מתאמן איך אני משחזר את המהלכים ומתכונן לקרב. כמו חייל בצבא, בקומנדו, שכל הזמן מבצע שחזור לקראת התקפה. כולל אימונים בחדר ואיך אני לבוש וכן הלאה וכן הלאה. אני אכנס לבית המשפט יום לפני הדיון, אמן את השכל שלי, את המיינד, את התת מודע, אנדרמיינד, אני אאמן אותו כדי שהוא לא יפחד מהשוני. מוח לא מורגל מוח זה לא העיניים. העיניים, עד שהמוח מעכל, עד שהוא מעכל את השינוי, כבר מאוחר. דרך אגב, אוגוסט, זמן טוב לטייל באנגליה, מלא תיירים יש בו. זה בריסטול ברידג'. טוב, טעיתי פה בדרך, זה הכיוון. למים, ניגע במים. לא יודע אם הייתי נוגע במים. תראו איזה ציפור גדולה. גודל מאוד מאוד גדול. מתקרב לאט לאט. גלגולת. טוב. זה אני מעריך. רדקליף 2, אני צריך להגיע לבית המשפט. היום הראשון לאוגוסט. הדיון שלי בשני. טוב, אני במקום הלא נכון. אני חוזר חזרה. אחד הדברים הכי נוראים זה באים למקום,
לא יום, יומיים לפני כן, ו מתחילים פשוט לא להגיע בזמן, שזה הכי גרוע. בריסטול זו עיר ליד ים, כמובן, כן? בצד המערבי של אנגליה. Redcliffe 2, the district, not the magistrate. Oh! Straight on line there. Yes. You go straight to the end, you get to a bridge. Yeah. Right at the bridge, and then that's where the magistrate is just there. Nearby the canal. Yes, yes. Thank you very much. So, נראה לי שאני צריך לעבור לאנגליה. אין לי הרבה מה לעשות בישראל. יש פה כמה משחיזי סכינים. אני אלך אליהם ואני אשאל אם יש להם עבודה בשבילי. אוקיי, זה נראה לי בריסטול בריץ', זה הגשר. יש פה הרבה אנגליות יפות. אוקיי, אני מגיע לרדקליף 2, זה רדקליף 1. שאלה מטומטמת, אבל האם ברחובות שלהם המספרים הזוגים בצד אחד והאי זוגים בצד שני? נראה לי שכן, אנחנו הלכנו לפיהם. טוב, לא יודע איך, אצלם זה באותו צד. אחד ושתיים. או שזה בצד השני של הסמטה. אוקיי. Here it is. טוב, אני מחבר את המצלמה.